שלום, שלום, ערב טוב לכם, שבוע טוב, אנחנו עם גביע טוטו, הליגה ממש כאן מעבר לפינה, גביע טוטו עם שלבים אחרונים, קבוצות שרוצות לתפוס מקומות למשחקי הדירוג, אז אנחנו באצטדיון מרים בנתניה למפגש בין קריית שמונה לטבריה, שתי קבוצות שיודעות שבגביע הזה לא יזכו, אבל כן יכולות אולי לצבור מומנטום לקראת העונה שתגיע. משפיעים מאוד על משחק ההתקפה, שתי שחקנים התקפיים מאוד. רגע, בוא נראה את ההזדמנות הזו של פיטר מייקל, הולך על רגל ימין שלו, ופיטר מייקל חד לפינה. 1-0 טבריה אחרי 3 דקות ו-15 שניות, פעולה גדולה של חלוץ. כן, ועוד לא הספקתי לדבר ככה ששתי הקבוצות פותחות בלחץ גבוה. אנחנו כבר ראינו את טבריה חוטפת כדור בשטח השטח הגבוה, רואים פה את העיבוד כדור של קריית שמונה, טבריה חוטפת את הכדור, יוצאת מהר קדימה, ופיטר מייקל עם פעולה אישית איכותית מאוד, חדה מאוד, מוצא את הרשת, היא בעיטה לפינה, וכרגע אנחנו לא רואים את זה מספיק מהשחקנים האלו, וזה מאוד מקשה על קריית שמונה לפתח משחק. לימבומבה נותן לשאין, הקפצה למרכז הרחבה שאין שם אף אחד, והניסיון הזה של מרטינס היה למסגרת, אבל יש שם הרחקה ממש ברגע האחרון של עומר יצחק, מאבד את זה. ועכשיו מרטינס, יש לו את לימבומבה שינסה את האחד על אחד. לימבומבה מהיר וזריז, הולך לרגל ימין, לימבומבה, אבל עדיפה נהדרת של עידו שרון, וזה מה שלימבומבה אמור לעשות. וזה מצ'אפ שקריית שמונה צריכה לשאוף אליו, באחד על אחד, לימבומבה עם אחד מהבעלמים, נצל את הכניסה שלו לאמצע עם בעיטה טובה, ואני חושב שזה עושים לו עוול שהוא משחק בעמדה הזאת. מייקל מחפש את סוויסה ומוצא, יכול לההיה משם על השער סוויסה, אבל עדיפה של זלמנוביץ'. רואים פה את הפעולה, אומנם פוגע בשחקן, מטה את זלמנוביץ', אבל כדור למסגרת. אבורומי מחפש את הפעולה הטובה, מעלה את זה לאוגריסה, עוצר, בועט, אבל הכדור הזה נעדף. דרוויש, שרצקי, יופי של מסירה לדרוויש, יש לו שטח וזמן לכוון, הנה הרוחב שלו, לימבומבה, מהאוויר לימבומבה, כמעט עונה בשמו. וואו, זה היה קרוב, הייתה התקפה טובה של קריית שמונה, אריאל שרצקי ניהל אותה באגף הימיני. כמה זה היה קרוב? בואו נראה. היה. הנה הכדור של שרצקי, מורחק עד לבנגורה, עיוות, אבל הבעיטה שלו חוזרת אליו, בנגורה פעם בשמאל, מקפיץ לרחוק, כדור טוב, הנה נגיחה, וזה נבדל. בואו נראה פה. כן, עם הנגיחה. בואו נראה מי נגח את הכדור, כן, נבדל. אוגריסה עושה תנועה, כדור עושה אליו, נגיעה ראשונה לא הכי טובה, ואוגריסה כובש! הראשונה אולי לא טובה, אבל השנייה מושלמת. והחלוץ הזה עם פעולה אישית אדירה עושה 1-1. יש בו משהו. יש בו יותר ממשהו, אנחנו דיברנו עליו לאורך כל המשחק, על הנתונים שלו, על התנועה שלו, על החוזק שלו, על העוצמות שלו, ופשוט הוא עושה פה שער נהדר עם תנועת עומק מצוינת. ילך באחד על אחד, אבורומי, הנה הקפצה, שרצקי מקפיץ לעצמו, וזה נכנס! חלבי! איזה רגע בשבילו! ואיזה רגע בשביל קריית שמונה. אנחנו רואים פה את אבורומי, שציינו אותו מאז שהוא נכנס, פעולה טובה, רוחב, שרצקי, שמשתלט פה על הכדור, מוסר צ'יפ, וחלבי הצעיר, עדיין פעולה טיפה חוצפנית, דחיפה כלילה כזאת לבלם, ומצליח לקבור את הכדור ברשת, 2-1 לקריית שמונה, ניצחון שמוסיף המון ביטחון ומוריד לחץ בקריית שמונה, כי יש קבוצה טובה בקריית שמונה, אם ייתנו את השקט, ייתנו לעבוד. זהו זה, קריית שמונה עושה את המהפך הדרמטי שלה, מנצחת 2-1 את עירוני טבריה. מחצית שנייה נהדרת של קריית שמונה, הרבה מאוד כישרון, שערים של אוגריסה וחלבי מוחקים את השער של מייקל בתחילת המשחק.